ערב טוב ושבוע טוב. הערב מהדורה המיוחדת כולה לעליית שארית יהדות אתיופיה. היום אחר הצהריים מסתיים סיום מוצלח פרק ארוך ומופלא בהיסטוריה היהודית. סיפורם של יהודי אתיופיה שנקראו שם פלשים, זרים, והיום הגשימו את שאיפתם והגיעו לישראל. אם כן, מבצע שלמה תם ונשלם. כ-15,000 יהודי אתיופיה הובאו בשלום הביתה לישראל במבצע חסר תקדים בהיקפו ובדחיפותו. מאתמול בבוקר ובמשך 30 שעות פעלה רכבת אווירית שהשתתפו בה מטוסי חיל האוויר, מטוסי אל על ומטוסים חכורים. הם ביצעו 40 טיסות מאדיס אבבה לישראל ובקרבם אלפי העולים. בשעה זו כבר נקלטו כל העולים בעשרות יישובים ברחבי הארץ, ובעיקר בטבריה, בירושלים ובאילת. מבצע הצלת יהודי אתיופיה, מבצע שלמה, הוכן בחשאיות גמורה בחודשים האחרונים, מחשש להתמוטטות המשטר באתיופיה ומתוך דאגה לגורל היהודים שם. כתבנו לענייני צבא משה שלונסקי הצטרף לרכבת האווירית וחזר ארצה מאדיס אבבה באחד המטוסים שהביאו את העולים. תוך כדי טיסה חזרה לארץ אמר לי אחד הרופאים הישראלים שנלווה לטיסה, הוריי עלו מגרמניה לישראל לפני יותר מ-50 שנה בדרך לא דרך. הוריה של אשתי עלו מתימן ברגל לפני כ-60 שנה. הוריו של גיסי עלו מעיראק דרך איראן, והבוקר אני מביא את עולי אתיופיה ברכבת אווירית של צה"ל. חיל האוויר שעמד מאחורי הארגון הלוגיסטי של המבצע גייס 25 מטוסים משלו ועוד 10 מטוסים של אל על. בשלב מסוים היו באוויר 28 מטוסים בדרך לאדיס אבבה ובחזרה. המבצע הסתיים ממש ברגע האחרון. בשעות האחרונות יש בנמל התעופה של אדיס אבבה תנועה ערה של אזרחי חוץ המסתלקים מאדיס אבבה. עם כל הרצון הטוב גם הם אינם מאמינים ומסתפקים בהבטחות של ארגוני המורדים שלא לגרום טבח באתיופיה. זהו נמל התעופה הבינלאומי של אדיס אבבה אתמול בשעות הצהריים, כאשר העולים הראשונים עושים את דרכם לעבר מטוס הג'מבו שאמור להביא אותם חזרה לישראל. יותר מאוחר תראו שזהו מטוס שעשה שיא עולמי, יותר מ1,000 עולים על מושביהם בדרכם לישראל. גם בחברת בואינג בארצות הברית לא מאמינים בכך. למעשה עד היום בצהריים הסתיימה הבאתם של יותר מ-14,500 יהודים מאזור אדיס אבבה. עדיין נותרו יהודים באתיופיה, ואולם לא באזור הבירה אלא באזורים אחרים, וגם אליהם יגיעו ככל הנראה. לילה בנמל התעופה, העולים ממתינים למטוסים, סמוך למסלולים. די קר, הם לאחר 18 שעות, החל משעות הבוקר, כאשר הגיעו לשגרירות, המתנה, נסיעה באוטובוסים, ואחר כך לנמל התעופה. השעה סמוך לחצות. בשקט גמור, כמעט באיפוק מפליא אפילו, עושים את דרכם קבוצות, אלה מטוסים הממתינים להם על המסלול. את חפציהם השאירו בבתים, השכנים לקחו כבר אותם, כל אחד עם בגדיו, במקרה הטוב שמיכה, שקית קטנה, זה כל מה שנותר להם בדרכם לישראל. אין צורך לומר שלמרביתם זו טיסה ראשונה בחיים. השעה 12 בלילה, מטוס הג'מבו האחרון של אל על עומד לעזוב עכשיו את נמל התעופה הבינלאומית של אדיס אבבה. מטוסים אחרים ממתינים בדרך באוויר ועל הקרקע. זוהי רכבת אווירית עצומה בהיקפה, 4 מטוסי ג'מבו, מטוסי 767, מטוסי הרקולס של חיל האוויר, לפחות 15 מטוסים, ואולי גם 20, עושים את דרכם מהארץ לכאן בחזרה.
אלו צילומים של שגרירות ישראל אתמול בבוקר, כאשר נודע על הרכבת האווירית הצפויה, הגיעו אלפי אתיופים לא יהודים אל פתח השגרירות וביקשו גם הם להצטרף לרכבת האווירית הנוטשת את אתיופיה. הם סיפרו כי הוריהם, סביהם, סבתותיהם היו יהודים, אבל כל מי שלא הייתה בידיו תעודה של ממש מסודרת ורישום מסודר לא מצא את דרכו לישראל. היהודים האלה כבר גרים בערך כשנה בשכונה סמוכה לשגרירות, הם זוכים לטיפול די קרוב, טיפול רפואי. הילדים לומדים בבית ספר עברי, למעשה בית הספר העברי הגדול בעולם, 4,500 תלמידים, וטיפול רפואי צמוד. כאן בודקים חשש לדלקת קרום המוח לאחת הילדות שעושה דרכה לישראל. אולי שאלה עוד ולהגיד ענק. עוד קצת, עוד יופי. הצפיפות הגדולה סמוך לשגרירות גרמה לאיחור בשיירה של האוטובוסים שיצא לנמל התעופה, ובשעות הבוקר ובצהריים היה לחץ רב בשגרירות אצל האחראים להבאתם של העולים לשדה. אנחנו בפיגור ויש לנו בעיה בחוץ, כל עד שם. מנסים איכשהו להסתנן. אנחנו צריכים למנוע את זה. גם למען עצמנו וגם למען ההמשך האפשרי כאן באתיופיה. יש עוד יהודים באתיופיה. אם אנחנו לא נעשה את מה שהבטחנו לעשות ולהביא רק יהודים, סידרנו את עצמנו וסידרנו גם את היהודים שעוד יישארו פה. לקראת צהריים ובמאמץ רב נפתח הפקק הזה, צוואר הבקבוק, והאוטובוסים יוצאים מנמל התעופה, שם ממתינים להם כבר המטוסים. שעות היום התנועה חופשית, בלילה יש להזכיר מוטל עוצר. הפעם זכו הישראלים לאישור מיוחד לאוטובוסים שלהם כדי להביא את העולים מנמל התעופה גם בלילה. בשטח נמצאים גם יחידות צבא של צבא אתיופיה, אלה אינם עריקים, הם נראים בפירוש יחידות של חיילים מסודרים, מאורגנים, על כלי נשקם. גם הם מביטים בתימהון די רב על מה שמתרחש כאן על המסלולים. מרבית העולים, יש לומר, הם צעירים, ילדים, מעט מאוד זקנים. זהו? זהו מטוס הג'מבו עליו דיברנו בתחילתה של הכתבה. 1,078 עולים עשו דרכם במושבים אל ישראל, מטוס שהגיע אתמול בלילה. זה המטוס, אלה העולים. הרבה אנשים שאת שמם לא ניתן לפרסם נתנו ידם למבצע הסודי הזה שנערך חודשים ארוכים והגיע כמובן לידי מימוש בסוף השבוע. זהו נציג הסוכנות המקבל את פתקי העלייה למטוס, עלייה מסודרת, כל אחד נרשם. גם מטוסי הרקולס של חיל האוויר לא כל כך נוחים, עשו דרכם לנמל התעופה של אדיס אבבה. הם טסים זמן ארוך לישראל, 5 שעות, לעומת 3 שעות ורבע שעשו מטוסי הג'מבו והמטוסים האחרים של אל על וחיל האוויר. בסך הכל, היום בצהריים מסתיים מבצע הבאתם של 15,000 עולי אתיופיה לישראל, מבצע שעבר חלק. מבצע שלמה. שחרור יהודי אתיופיה הוא תוצאה של מאמץ דיפלומטי ישראלי ממושך, רובו חשאי ובתיאום מלא עם ארצות הברית. הנשיא בוש התערב אישית כמה פעמים.
האמריקנים הפעילו את השפעתם גם על המורדים כדי שיסכימו לרכבת האווירית. כתבנו המדיני מוסר שאשתקד ביקר בירושלים השליט מנגיסטו היילה מריאם. הוא נועד עם ראש הממשלה וביקש נשק משוכלל ללחום במורדים, אבל ארצות הברית התנגדה לאספקת נשק התקפי לאתיופיה ומבוקשו לא ניתן לו. במשך החודשים האחרונים הסכים מנגיסטו לשחרר במסגרת איחוד משפחות קבוצות של יהודים. אחרי שהסתלק מן השלטון לפני כמה ימים, ועם מה שנראה כהתפוררות סופית של השלטון באדיס אבבה, התאפשר סוף סוף המבצע הזה, מבצע שלמה. אנחנו מארחים הערב באולפנינו את ראש הממשלה יצחק שמיר. ערב טוב לך אדוני, וערב טוב גם לך עמנואל הלפרין, כתבנו המדיני, בבקשה. מר שמיר, היסטורי, מילה שמשתמשים בה הרבה בזמן האחרון, אבל אני חושב שהערב אפשר לומר מאורע היסטורי. אכן, זה היה יום היסטורי, זה היה רגע נדיר של התעלות נפש ורוממות רוח. כשאנחנו הסתכלנו בדמויות האלה, הכחושות, הרזות, השבירות, היורדות אלינו ממדרגות המטוס, היה נראה לנו שהן בכלל אינן שונות מאיתנו, שהן חלק מאיתנו ואנחנו חלק מהם. אין כל חציצה בינינו ובינם. וחשנו פתאום תחושה אמיתית שבני עם אחד אנחנו. זה כוחו של עם ישראל. זה סוד גדולתו של עמנו. האם היה חשש, אדוני, שהמבצע הזה לא יצליח? שברגע האחרון משהו ישתבש? הרי הטלת איפול מלא על פרסום ידיעות מאדיס אבבה עד לרגע האחרון, עד שהמטוס האחרון נחת בארץ. טוב, האיפול היה הכרחי. כל הפרת סוד הייתה יכולה לחבל בכל העניין. והיו הרבה חששות, יכלו להיות הרבה סיבות לחבלה, לביטול המבצע כולו. היה צריך הרי לבצע את המבצע הזה באיזה סדק שנוצר בין הליכתו של משטר אחד ובואו של משטר שני. והיה צריך באותו הסדק להכניס את כל המבצע, את כל האנשים, ולהביא אותם ארצה ללא כל תקלה. תודה לאל, זה הצליח. לא הייתה תקלה. איך הדבר הזה אורגן? מי טיפל בזה? האם היה גוף בארץ שבמשך חודשים, אולי שנים, עסק בנושא הזה של יהודי אתיופיה, של הבאתם? ברור, מה שראינו ביום אתמול והיום, זה היה רק קצה הקרחון של מבצע גדול שהתגלגל במשך חודשים. זו הייתה תוצאה של עמל רב וכוחות רבים שהושקעו בהכנת השערות האלה. העניין התנהל ורוכז על ידי מוסדות הממשלה בשלבים שונים, על ידי גופים שונים של הממשלה. הסוכנות עזרה, השתתפה בצורה פעילה מאוד. ארצות הברית בשלבים מסוימים הגישה את סיוע הנדיב, ובימים האחרונים ללא כל הסתייגות. והסיוע הזה היה מאוד חיוני, מאוד הכרחי. היית אומר שבלעדי הסיוע הזה לא היינו מצליחים להוציא את היהודים מאדיס אבבה? ייתכן מאוד. בוש התערב באופן אישי. ביקשו ממנו שישלח איגרת מנוסחת בצורה ברורה ובהירה מאוד אל מנהיגה של אתיופיה, ובו בקשה בשם ממשלת ארצות הברית לאפשר ליהודים לצאת מיד. וזו הייתה דרישתו של השליט. שתהיה התערבות, שתהיה בקשה אמריקנית. תהיה איגרת כזאת, כך מנוסחת. והנשיא בוש לא היסס לרגע. שלח את האיגרת והיא עשתה את שלה. הוא גם התערב אצל המורדים. מלבד זאת, כן, היו קשרים, לא הוא אישית. הממשל. היו קשרים בין האנשים שלנו, בין אנשי הממשל, בין אנשי מחלקת המדינה, שקיימו את הקשרים גם עם השלטונות באתיופיה וגם עם המורדים.
שוחחת אתמול עם הנשיא בוש לשם תיאום אחרון? או... נכון, לא, אני פשוט הודיתי לו, זה היה כבר לאחר שהעניין הצליח, הודיתי לו על העזרה הנדיבה שלו ועל ההיחלצות שלו ללא כל היסוס. ואני חשבתי שזאת החובה שלנו לומר לו את זה, שאנחנו אסירי תודה, וזו לא פעם ראשונה שהוא עזר לנו במפעל מסוג זה. גם בשלבים קודמים הוא הגיש סיוע לעזרה להצלתם של יהודי אתיופיה. האם תמורת המעשה הזה, ההומניטרי, הצלת יהודי אתיופיה, האם האמריקנים ביקשו תמורה ישראלית כלשהי, ויתור מדיני? לא, שום דבר. אני מוכרח לומר, בדברים האלה האמריקאים נדיבים מאוד, והם אוהבים את זה. הם אוהבים לעשות מחוות כאלה. זה גם לא עולה להם. כן, אבל דרושה נדיבות אמריקנית גם לעניין קליטתם של יהודי אתיופיה, ובעיקר קליטתם של מאות אלפי יהודי ברית המועצות. זה כבר סיפור אחר. האם פה יש חשש לזיקה מדינית, כלומר סיוע תמורת ויתור? אני מקווה שנקבל את הסיוע לקליטה. אני מקווה שהסיוע לקליטה לא ישמש כנשק מדיני. מקווה. אני מקווה. לסיום, אדוני ראש הממשלה, למרות התיאום בשאלה הזאת, בתהליך המדיני עדיין יש קיפאון, עדיין יש חילוקי דעות. האם כך? מה זה עדיין? תראה, המבצע הזה, המבצע של התהליך המדיני, אם אפשר לקרוא לו כך, הוא הרבה יותר מורכב, הרבה יותר קשה ומסובך מהמבצע הזה, מבצע שלמה. צריך להביא בזמן מוגבל, כרצון האמריקאים, גם כרצוננו, להביא ליישוב סכסוך מורכב, מסובך, חמור, שנמשך הרבה זמן בין ישראל והעולם הערבי. זה לא קל. צריך להתגבר על קשיים רבים, על מכשולים רבים. מי שחשב שזה יכול להצליח בשבועות אחדים, במסעות אחרים של איש מדינה זה אחר, הוא ישלה את עצמו. אני חושב שיחסית הושג הרבה מאוד בתקופה האחרונה, ועל כן אני די אופטימי, ואני מקווה שאם המרץ הזה ימשיך ללוות את מזכיר המדינה, ימשיך לאפיין את פעולתו, אני מקווה שהתוצאות תהיינה מעשיות. אדוני ראש הממשלה, אני מקווה שבקרוב נוכל לעשות משדר מיוחד לתהליך המדיני באזורנו. תודה רבה לך, ותודה רבה לך גם עמנואל הלפרין. וכאמור, חלק גדול במבצע שמור לארצות הברית. נשיאה ג'ורג' בוש פעל אישית במגעים עם הממשל האתיופי מצד אחד, ועם כוחות המורדים מצד שני, כדי להביא ליציאה. כתבנו בוושינגטון יאיר שטרן מדווח על חלקה של ארצות הברית במבצע שלמה. ג'ורג' בוש עוסק היום בדייק וגולף במעון הקיץ שלו בקני בנקפורט, מיין. זהו סוף השבוע של יום הזיכרון. לפני שיצא צפונה אתמול בצהריים, הורה בוש לדובר הבית הלבן ולדוברת הסטייט דיפרטמנט לפרסם הודעה רשמית על מבצע שלמה, חילוצה של יהדות אתיופיה. הציבור האמריקני למד על חילוצם של העולים החדשים יממה שלמה לפני שנודע הדבר לציבור בישראל. The United States has not been asked to pay for any of this, and as you know, this is something that the United States has strongly supported. We strongly support this operation. It is the culmination of long efforts on our part to win free immigration for Ethiopian Jews. חלקה של ארצות הברית במבצע היה מכריע. בסוף אפריל שלח הנשיא בוש את הסנטור לשעבר רודי בושוויץ לאדיס אבבה עם מסר ברור לשליט מנגיסטו. ארצות הברית מוכנה לתווך בהפסקת אש בין המורדים בממשל באתיופיה, אולם עליך לאפשר ליהודים לצאת. ב-21 במאי, היום שבו נמלט מנגיסטו מארצו, שלח לו בוש מברק נוסף שבו דרש את יציאת היהודים כחלק מהסיוע האמריקני לתיווך בשיחות בין הממשלה והמורדים שיפתחו בלונדון מחרתיים. מנגיסטו כבר היה באוויר, אבל יורשו, תספאיה גבר קדן, קרא את המברק והחליט לפעול ברוח עצתו של בוש, אולי כדי להשיג הישגים פוליטיים בשיחות שיפתחו בלונדון. אמצעי התקשורת האמריקנית דיווחו כי המורדים הסכימו אף הם להפסקת אש ולא לתקוף את אדיס אבבה עד שהיהודים יצאו. הסכמה זו הושגה ביום חמישי בחצות הלילה. התקשורת האמריקנית לא הקדישה מקום רב לסיפור זה. רשת NBC בחרה להרחיב. Israel has clamped a lid of secrecy on the operation, which is similar to this one in 1985. But the State Department and White House announced that thousands of Ethiopian Jews are being airlifted to Israel over 2 days in Israeli planes.
We strongly support this operation. Former Minnesota Senator Rudy Boschwitz went to Ethiopia 2 weeks ago as President Bush's personal emissary to plead for freedom for the Ethiopian Jews. The American government, at the direction of President Bush, really facilitated the entire thing, and without an American involvement, it would not have happened. Over the years, Israel has pushed Ethiopia to release the Jews who are an oppressed minority. 23,000 have gotten out, and there have been persistent reports Israel traded weapons to the repressive regime in Ethiopia for their freedom. Former U.S. Ambassador to Ethiopia, Arthur Hummel. It does seem to me fairly obvious that inducements have been offered to the Ethiopian government over many years. Planning and negotiation for this release had been going on for months. An American Jewish organization provided money and vehicles to bring them to the capital, Addis Ababa. These people are victims of famine, drought, and civil war, and they were caught up in games of political intrigue. But it was only when President Mengistu Haile Mariam fled the country earlier this week in the face of a rebel advance that the ball began to roll. A letter from President Bush Wednesday night asked the new government for a sign of goodwill towards the United States, and the airlift was on. ג'ורג' בוש היה פעיל כסגן נשיא במבצע משה, חילוצם הסודי של יהודי אתיופיה ב-1985 בשיתוף פעולה בין ישראל וארצות הברית. פרטי מבצע שלמה נדונו כבר זה כמה שבועות בין פקידי ממשל ישראלים ואמריקנים, ועתה בא הכל על מקומו בשלום. אתמול כאשר טס בוש מוושינגטון לבוסטון לחופשת סוף השבוע, התקשר ראש הממשלה שמיר למטוסו של בוש והודע לו על חלקו במבצע. לדברי פקידי ממשל האמריקנים, ביקש בוש משמיר שלא ליישב את עולי אתיופיה בשטחי יהודה ושומרון. ואל הבאים לשערי הארץ, אני מצרף ברכה ממרחקים, יאיר שטרן, וושינגטון. כל שעות הבוקר המשיכו המטוסים לנחות. העולים מאתיופיה הועברו מן המטוסים לתחנות המעבר שהקים צה"ל כדי לאפשר להם להתאושש, להתרענן, לאכול ולשתות לאחר שעות רבות של טיסה. כתבנו חיים פלטנר עבר עמם את שלבי הקליטה הראשונים. הבוקר ממשיכים המטוסים לנחות בזה אחר זה בבסיס חיל האוויר כשהם נוסעים בקרבם קבוצות נוספות מיהודי אתיופיה. הלם הטיסה והמפגש הראשון עם המולדת מורגש עליהם. גם אם הם נרגשים מן המעמד ההיסטורי הזוכה לכיסוי מפורט של כלי התקשורת בעולם, אין הדבר ניכר על פניהם. בצעד מהוסס הם יורדים מן המטוס משפחות על זקניהן וטפן. בין מקבלי פניהם יושב ראש מפלגת העבודה שמעון פרס. פרס אינו מצליח להסתיר את התרגשותו הרבה מן המבצע המופלא. דרך כל הדורות, דרך כל ההתנסויות, אנחנו נשארים עם אחד. בלבי אני מצטער שלא היה לנו דבר כזה בשנות מלחמת העולם השנייה. מן הסתם יכולנו להציל מאות אלפי יהודים. יש בזה כל הסימנים של ספר הנביאים, ספרי הנביאים, של ספרי ההיסטוריה, של ספרי הגיאוגרפיה, מה שאתה לא רוצה, מרוכז עכשיו בעיניים הגדולות של הילדים ובכנפיים המהירות של המטוסים. בין העולים אפשר להבחין גם בפעילי העלייה, יוצאי אתיופיה שעלו לארץ לפני כמה שנים ועתה חזרו אליה כדי לסייע בהעלאת אחיהם לארץ. כמה מהם חוו במהלך המבצע חוויות אישיות מרגשות ביותר. פגשתי לשמחתי את 6 אחיות ואחים שלי והעליתי אותם למטוס. אני התרגשתי ממש ברגשות, אני לא, וזה בלתי אפשר גם כן. כמה זמן לא ראית אותם כבר? אני 7 שנים לא ראיתי אותם. ולכל אחד יש לו 8 ילדים, אז כל אחד בגב שלו ילד, בבטן שלו ילד, ועם כל הרעדות, עם כל הרעשים של המטוס. כשראה אותי, איזה שמחה, שמחו, ממש אני, גם כן על צוות של הפעילים שם. זה היה ממש מדהים, והיו עבודות ממש יוצאות מן הכלל. סמוך למסלול הנחיתה אנו פוגשים בנתן שרנסקי, מי שנאבק במשך שנים רבות על זכותו לעלות לארץ מברית המועצות. שעה קלה קודם לכן חזר מאתיופיה, הפעם במסגרת שליחותו כעיתונאי. זה הזכיר לי עוד פעם על מה כל המאבק שלנו, בשביל מה המדינה שלנו, בשביל מה אנחנו לוחמים ועל מה אנחנו עומדים פה.
זה היה כאילו כל תהליך של עלייה שלנו אצל 20 שנות של מאבק בתמונה אחת. התחנה הבאה בדרכם של העולים, תחנות השהייה שהקים צה"ל במקומות סמוכים לשדה התעופה. רבים מן העולים מצטופפים ליד ביתני השירותים והברזיות שהותקנו במקום. זוהי הזדמנות ראשונה עבורם לשטוף פנים וללגום מן המים הזורמים. חיילים ילידי אתיופיה שהובאו לתחנות אינם מסתירים את חיבתם לאחיהם שזה מקרוב הגיעו. באוהל סמוך עורכים החיילים שולחנות ועליהם קנקני שתייה וכיבוד קל. העולים יושבים בשקט על הרצפה, ממתינים בסבלנות לרגע שבו יזמינו אותם להתכבד מן השתייה והעוגיות. הילדים לוטשים עין על הסוכריות. תחילה הם מתביישים להתכבד בהן. מאוחר יותר שוב לא יעמדו בפיתוי ויתלו מהן מלוא החופן. לאחר שתיית ספל קפה ומנוחה קצרה אפשר לשמוע כבר מעט מחוויותיהם של הבאים. בתרגום הדברים מסייע לנו דוד זאודי שעלה מאתיופיה לפני כ-18 שנים. כן, היו מסתובבים, רושמים אותנו, אתם הולכים לישראל. אנחנו קרוב ל-17,000 יהודי אתיופיה, נמצאים באדיס אבבה, קוראים לו זה שולה. מסתובבים את הפועלים, אבל ולא האמנו שיכולים להגיע ביום אחד. מה הוא מתכוון לעשות בארץ? ምን ለማድረግ ታስባለህ? እስራኤል ሀገር ካሁን ከደረስክ በኋላ ከዛሬ ጀምሮ ለወደፊቱ ለሚሄድ ምን እሰራለሁ? ያው እንደዚሁ እንደ ህዝቡ ማን ነው እንጂ ላምናለሁ። ከሬጋ የሊ ቶክኒዮት አኒ አሲ ከሞ ኮላ ሚስራል ማሽወሲ ማሽኖት ንምለላሶት አኒ አሲ የሊ ቶክኒዮት מסוימות. לאחר שהייה קצרה במאהל הצהלי יוצאים העולים למרכזי הקליטה. שוב עולים לאוטובוסים, והפעם כדרכם של ישראלים ותיקים, הכל יתחקים, ועל תור מסודר אין מה לדבר. מבצע שלמה, כפי שאמרנו, היה כרוך בהיערכות לוגיסטית חסרת תקדים של חיל האוויר הישראלי, הפעם למען הצלת אלפי יהודים מארץ מצוקה. הרמטכ"ל רב אלוף אהוד ברק נמצא באולפנינו בתל אביב. ערב טוב לך. ערב טוב. וערב טוב גם לך, משה שלונסקי, בבקשה. הרמטכ"ל אהוד ברק, כולם משתפכים כל כך במבצע. מה בעצם כל כך מסובך להטיס כמה עשרות מטוסים למרחק 3 שעות טיסה מישראל במקום שלא יורים, להעמיס יהודים ולהחזיר אותם חזרה לישראל? 14,000 בני אדם, יותר מ-2,500 קילומטר מרחק, 24 שעות להטסה, שדה עם מסלול בודד, עמוס, גבוה, והערכות שכפי שאתה ציינת בתחילת השידור, שמביאה לפעמים למעל 25 מטוסים באוויר, כשהכל מבוצע במדינה מתפוררת, שבה גם התאום יש לו מובן מוגבל יחסית, כשמגיעים עד למטה, יוצרים ביחד בעיית שליטה, ארגון ולוגיסטיקה, גם אם לא לחימה, לשמחתנו, רצינית ומורכבת מאוד. אתה הופתעת שזה עבר בשלום, שכל המבצע עבר חלק בסופו של דבר? אנחנו רגילים להתכונן לכך שיהיו סיבוכים ולקוות שזה ילך בסדר. אז התכוננו לסיבוכים, ואנחנו שמחים שזה הלך טוב. האם צה"ל היה ערוך במידת אפשר שאתה יכול לומר על זה, למקרה של התפרצות מעשה איבה, כי המורדים נמצאים מרחק לא רע וההבטחות שלהם הם הבטחות, אבל זה בוודאי יכול להיגמר אחרת. היות וזה נגמר כמו שזה נגמר, אז אני מעדיף לא להתייחס לשאלה בפירוט. עכשיו שיהודי אתיופיה יצאו מאתיופיה ונותרו רק מעט מאוד, כמה מאות, האם אתיופיה מאבדת את המשמעות האסטרטגית שהייתה לה בעבר מול ישראל בגלל מה שקורה ביחסי המעצמות, או שעדיין נשארת אבן מרכזית בקרן אפריקה? אתיופיה תהיה תמיד אבן מרכזית בקרן אפריקה, והחשיבות האסטרטגית שלה נובעת מהמיקום שלה בכלל, מהמיקום שלה יחסית למעגל הערבי שמסביבנו, ומהנתונים הטבעיים של המונחי שטח ודמוגרפיה. אבל המשטר והצורת שלטון שיבחרו, והיחסים שיהיו לשלטון הזה עם ישראל, יקבעו בסופו של דבר את האופי המעשי, את ההזדמנות להשתמש או להישען במשהו על החשיבות האסטרטגית הזאת. מעבר להצלת יהודי אתיופיה, יש בכל זאת ברכבת האווירית המוצלחת הזאת הפגנת יכולת אווירית לא פשוטה. אתם מתכוונים למשהו כשאתם מראים יכולת אווירית כזאת, מעבר להצלת היהודים כמובן? אנחנו היום התכוונו רק להצלת יהודים.
ואם לא היה צריך להפגין את היכולת הזאת כדי להציל יהודים, לא היינו מפגינים אותה רק כדי להראות שישנה. היא לא כולה ולא באופן פשוט רלוונטית לדברים צבאיים רגילים, אבל מי שצריך להבין את יכולתו של צבא הגנה ישראל בכלל, ובפרט של חיל האוויר, לא רק הטייסים, יחידות חיל האוויר, שנשאו את עיקר המבצע הזה על כתפיהן, הוא מבין ממה שהוא ראה את מה שהוא צריך להבין. רב-אלוף ברק, תודה רבה. בבקשה. 3,000 מקרב העולים החדשים הופנו לצפון הארץ. שם הוקמו 20 מרכזי קליטה בבתי מלון, בבתי הערכה, במחנות צה"ל ובמתקנים של הוועד למען החייל. העיר טבריה לבדה כבר קלטה כ-2,500 מן העולים במבצע שלמה. בטבריה היה כתבנו עמוס קרמלי. מלון רסיטל, אחד מ10 בתי מלון בטבריה שהפכו בן לילה אחד למרכזי קליטה. 400 עולים מאתיופיה יכלסו החל משעות הלילה ובמשך שעות היום את כל חדריו של המלון. ביחד באו ביממה האחרונה לטבריה בלבד 2,800 עולים אתיופיים. עיר הקיץ הצפונית, בת 30,000 תושבים, הגדילה את אוכלוסייתה בתוך לילה אחד ב10%. העולים סיפרו כי נאספו בחיפזון בכפריהם, הובאו למקומות ריכוז והוצאו מיד לישראל. קצתם הספיקו כבר לראות את המורדים האתיופיים חולפים על פניהם. כן, הם נתקלו בהם. עשו להם משהו? እንትን አድርጋቸዋል? ነክተዋቸዋል ወይስ ተጣልታቸዋል እነሱ ጋር? לא נגעו בהם בכלל. הסוכנות התארגנה במהירות לקליטת העולים והילתרה מוקדי קליטה בערים הקולטות. עולים מאתיופיה ותיקים יותר בארץ הדריכו את הבאים במפגשם הראשון עם ישראל. לרבים מהם זוהי מנוחה ראשונה אחרי דרך ארוכה של תלאות. סמין מלאטאות ירוקן አይደለ? סמין מלאטאות. כן, בדרך רחוק. סמין מקום רחוק מאתיופיה. כמה זמן הם הלכו ברגל? ስንት ጊዜ ሄዳችኋል? መንገዱ በአጠቃላይ ስንት ጊዜ ሄዳችኋል? ወር ይሆናል? 8 ימים ברגל. אני לא יכול לעלות על הדעת שהעם היהודי לא יירתם פעם נוספת, מעבר למגבית הרגילה לאקסודוס ולכל מה שעושים כל השנה וכל הזמן. למבצע הספציפי הזה נצטרך לעשות עוד מגבית נוספת ולקרוא לעם יהודי להכניס את היד לכיס יותר עמוק ולתת יותר כסף. העולים ישהו בבתי המלון, מרכזי הקליטה המאולתרים, שנה אחת, ילמדו באולפן ויודרכו לקראת היקלטותם בדיור ובתעסוקה. ונשיא המדינה חיים הרצוג שולח ברכה מיוחדת לבאים ותודה לעושים במבצע. הנשיא אומר כי המבצע יחקק בתולדות זמננו וכי העלאת שארית הפליטה מאתיופיה היא לדבריו התגשמות תכלית יהודה העליון של הציונות ומימוש המטרה הקדושה למענה הוקמה מדינת היהודים. למבצע הנועז הזה נרתמו הכוחות המעולים ביותר המצויים בנו, אומר הנשיא, ומוסיף כי העם כולו שולח יד מאמצת אל הבאים. מי ייתן, אומר נשיא המדינה, וקליטתם המהירה בארץ תביא מזור לסבלם וקץ לנדודיהם. באולפנינו בתל אביב, חבר הכנסת שמעון פרץ, ערב טוב לך. ערב טוב. אתה היית ראש הממשלה בעת המבצע הקודם, מבצע משה בשנת 1984, מבצע שנפסק אז והושלם היום. שמענו קודם בקולך התרגשות רבה. מה אתה אומר על המבצע הזה? אני באמת עדיין נרגש, אני חושב שכל יהודי היום נרגש. יש נושאים שמאחדים את עמנו, ויש רגעים אשר מעלים אותנו לפסגות מיוחדות במינם. אני ישבתי וראיתי את האנשים האלה, וחשבתי 1,400 שנה. חלפו מאז שהיהודים האלה נשארו מנותקים בהרי אתיופיה. אתה יודע, החוף היה בידי המוסלמים והערים היו בידי המארים. התנכלו להם. דרך אגב, כשאתה מסתכל על ההיסטוריה הזאת, אחד המתנכלים הגדולים ביותר היה נגוס בשם זרע יעקב. והיהודים גם זכו לאוטונומיה והייתה להם מלכה בשם יהודית. אבל איך שלא יהיה, 1,400 שנים לבד, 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 והנה הם יורדים המטוס באורח מדהים. זה דבר אחד. דבר השני, חשבתי כמה טוב שישנה מדינת ישראל. אילו זה היה בימי היטלר, יכול מאוד להיות שמאות אלפי יהודים היו ניצולים. כמה טוב שיש גם עם יהודי, מפני שגם הסוכנות כאן עשתה. ולבסוף חיל אוויר שהוא תמיד מפליא במבצעיו, צבא הגנה לישראל, על חייליו, על טייסיו, על מפקדיו. הכל כאן
פעל ביחד במשותף באופן הרואי. לאחר היום הגדול הזה שכולנו חווינו אותו, אי אפשר למעשה להתעלם מן הקשיים שליוו את קליטת יהודי אתיופיה עד היום. איך אתה מעריך את הקליטה שלהם למעשה? אני מאוד שמח ששאלת את השאלה הזאת. לפי דעתי, אם העם יתגייס, יכולה להיות קליטה שכמוה לא ידענו. אני נזכר ב-49, 50, 51, 3 שנים, כשהיינו בסך הכל 650,000 אנשים, קלטנו 700,000 יהודים. נכון, הידקנו קצת את החגורות, היה צנע, לא אכלנו כל יום בשר, אבל אלה היו הימים הגדולים ביותר שנחרטו בזיכרון הלאומי, הן של הקולטים והן של הנקלטים. היום צריך לפנות לעם, אנחנו הרבה יותר גדולים, 3.5 מיליון יהודים, 3.7 מיליון יהודים, יותר עשירים, עם יותר אמצעים, עם יותר טכנולוגיה, מה שפעם לקח למשה רבינו 40 שנים, עכשיו זה לוקח 4 שעות בדיוק, ואנחנו יכולים להתגייס כאיש אחד ולקלוט את יהודי אתיופיה ואת יהודי רוסיה. זה דבר שמאחד את העם. במצב כזה העם שלנו תמיד יכול להיראות יותר עשיר, יותר נדיב, יותר מאוחד ויותר מגויס. אני רואה עכשיו איך אנשים ממש מתפרצים לעזור. כל אחד בעצם מחפש דרך להתגייס, להתנדב, לסייע. ההתרגשות היא כוללת, ויש לנו את היכולת לעשות את זה אם נתארגן כהלכה. כפי שהתארגנו להביא את היהודים, צריך להתארגן לקלוט אותם. להביא את היהודים זה זמן קצר, לקלוט אותם זה מאמץ יותר מתמשך, אבל אנחנו יכולים לעשות אותו. מר פרס, תודה רבה לך, מי ייתן. מושב בית יהושע של יד נתניה הוא אחד היישובים שקלט ביממה האחרונה את העולים במבצע שלמה. אמש, מאחת אחר חצות, הגיעו לבית יהושע מאות עולים, וכל משפחה שוכנה בחדר משלה בבית הערכה של המושב. בית יהושע נערך לקליטת העולים מבעוד בועד. כתבנו גדי סוכניק עשה אחרי הצהריים עם העולים בבית יהושע. מי שעבורם מבצע שלמה הוא באמת גן עדן, אלה הצלמים והכתבים. היכן ייפלו לידיהם תמונות כמו אלה כפרי בשל, וכבר בכניסה הראשית. בית הערכה במושב בית יהושע הפך בן יום למרכז קליטה. באישון ליל, הישר מן המטוס, הובאו לכאן כ-200 עולים מאתיופיה, ללא כל ציוד, רק הבגדים שלבשו. ההכנות שעשינו זה בדיקת כל החדרים, קניית מצרכים, הכנת בקבוקים לתינוקות, קניית טיטולים, קניית כל הדברים לצורך הטיפול הראשוני בעולה. ועד עכשיו, פחות מיממה, הכל בסדר, אני מבין. הכל בסדר. גויס גם קטרינג, אמנם יש פה חדר אוכל, אבל הוא לא היה מתופעל מספר חודשים, הסוכנות גייסה קטרינג במהירות, והכל עבד יוצא מן הכלל. ב4 לפנות בוקר קבעו האורות בחדרים, אך מי שחשב שההתרגשות והעייפות יכריעו אותם, טעה. כבר ב8 בבוקר המה מגרש הספורט מצהלות שלא פסקו כל היום, כאילו זהו נוף ילדותם מאז ומעולם. הכנסנו אותם לחדרים וכל המתנדבים הראו להם איך להשתמש איך מדליקים את האור, איך משתמשים באסלה, וממש תכלס הראינו להם איך עושים את זה, איך מתיישבים על האסלה, איך מורידים את המים. הכל. כל העולם החומרי על שולחן אחד בחדר. רצועות אור מסורתיות וגלימות מקופלות משם, לצד לחם וממתקים מכאן. זה מה שיש בינתיים לסנטיו, שהיה מורה באדיס אבבה. We are succeeding when we are starting coming from here it is just I'm feeling of very happy because when I'm coming to it my motherland which means in Israel just expecting and I'm seeing so many things what I'm expecting starting from that for example when we are reaching from here it is especially in the inspection dorm for myself it is very happy because I got anything I have gained special dorm any different type of things have given and helping of in the community of Israel. בעיות מיוחדות בוערות בינתיים אין.
וכשיש, מסייעים במרץ גם העולים הוותיקים מברית המועצות, כבר 3 חודשים בישראל. מחר יבוא רופא ויטפל גם בדלקת העיניים של העולה הזעירה הזו. לבעיית התזונה שלה היא דואגת כאן ועכשיו, באמצע הלובי. העולים הגיעו ברובם ללא מסמכים. איש לא רשם את זהותם במהלך המבצע. הזמן דחק. עכשיו מתחילים התחקירים והרישומים בעזרת המתורגמן. והכל בשקט, באיפוק, כמנהג העדה. מפנימים את החשש וההתרגשות. הקטנים מתאוששים מהר, גם מן ההלם התרבותי. למבוגרים זה ייקח, כמו תמיד, הרבה יותר זמן. ולמצב באתיופיה עצמה. הערב החלה ברית המועצות להוציא את אזרחיה מאדיס אבבה. קשבנו מיכאל גורדוס מוסר כי מטוסי איליושין 76 סובייטים נחתו באדיס אבבה וגם בעדן השכנה במסגרת מבצע הפינוי הסובייטי. גם צרפת ואיטליה החלו לפנות היום את אזרחיהן מאתיופיה. ארצות הברית כבר פינתה את רוב אזרחיה. באדיס אבבה היום מצב של אי בהירות. המורדים הודיעו כי לא יניחו את נשקם עד שיכבשו את המעוזים האחרונים של חיילי הממשלה, אף שיעשו הכל כדי שלא יישפך דם. המורדים גם הודיעו שלא יפסיקו את הקרבות, אף על פי שוועידת השלום תארך בלונדון בעוד יומיים. על הנעשה באתיופיה סקירתו של זאב כהן. מהיום התמונה הזאת של חתונה יהודית באתיופיה היא נחלת ההיסטוריה. קהילת ביתא ישראל קיימה חיים יהודיים בדפוסים דתיים מיוחדים להם משך מאות שנים. אין מי שיפריך מדעית את המסורת שהשבט הזה נמצא שם מאז ימי שלמה ומלכת שבא. הסכסוכים האתניים באתיופיה לא התחילו בזמנו של השליט הנמלט מנגיסטו היילה מריאם, אולם הם החמירו מאוד מאז החל מנגיסטו ליישם שיטות מיובאות מבית המדרש המרקסיסטי הקשוח. 2 ארגוני מורדים עיקריים נלחמים בממשלת אתיופיה, החזית לשחרור אריתריאה, המחוז הצפוני הדורש עצמאות, והחזית העממית לשחרור אתיופיה. זו מורכבת מ5 ארגונים, וביניהם המורדים של חבל טיגרה הצרים על הבירה. היום נמסר שמורדי אריתריאה הצליחו להשתלט על בירת המחוז אסמרה, ובשעות הקרובות הם ישלימו את כיבוש אריתריאה כולה. באסמרה היו כ100,000 חיילי ממשלה, אבל המורל בקרב החיילים האלה נמוך מאוד, ומנוסתו של מנגיסטו פגעה במורל פגיעה נוספת. המורדים פתחו בשבוע שעבר במתקפה לשיפור עמדות לקראת שיחות השלום בלונדון מחרתיים, והפתעתם הייתה רבה כאשר הצבא האתיופי קרס וברח. המלחמה דרדרה את אתיופיה למצב הקשה, אבל לא רק המלחמה. נוסף על כך נתונה הארץ הצחיחה הזאת בשנים האחרונות בבצורת מתמדת. הגשם מסרב לרדת ובורות המים נותרו ריקים. אך הייתה גם תרומת השלטון לרעב, פיקוח צמוד וריכוזי על החקלאות ופשיטות על חוות חקלאיות למנוע מהמורדים מזון. אלה תמונות שהגיעו מאדיס אבבה היום. פסלו של לנין הוסר מכאנו. פסל זה שימש זמן רב מטרה להלצות. אמרו עליו שפניו נשואות לעבר שדה התעופה וממנו יסתלק בקרוב. לנין סימל יותר מכל את שלטונו של מנגיסטו, ואת הפסל תרמה ברית המועצות. עוד יומיים יתחילו בלונדון שיחות השלום, וראש ממשלת אתיופיה תספאי דינקה הגיע כבר לבריטניה. The basic issues, in our opinion, are first and foremost how to establish a transitional government. A transitional government that will prepare the way for a permanent political structure, that will prepare the conditions for multi-party competition and the conditions for a democratic election so that we have a permanent freely elected government and a permanent system of rotation of governments. עמנו באולפן פרופסור חגי ארליך מאוניברסיטת תל אביב. ערב טוב לך. ערב טוב. מה לדעתך הסיכויים שהפסקת אש אכן תיכנס לתוקפה ויבוא אולי סוף למלחמה ארוכה כל כך? זאת באמת המלחמה אולי הארוכה בהיסטוריה הנוכחית. והסיכויים לסיומה לדעתי הם סבירים.
למרות הברוטליות הנוכחית. יש במסורת האתיופית אלמנט של הכרה בתוצאות, כאשר משטר קרס וזה המצב, ויש צד מפסיד. ישנם אלמנטים שבתרבות ובמסורת הביאו באמצעות כמורה, באמצעות גורמים אחרים לאיזושהי אקומודציה, ונדמה לי שזה מה שיכול לקרות. מה גם שברקע ישנה ארצות הברית, שעכשיו היא הכתובת שאליה מתכוונים כל הצדדים, כך שיש סיכוי די סביר שאותה מלחמה תיגמר בקרוב. האם באמת משטר פתוח למערב ולארצות הברית יוכל לחלץ את אתיופיה ממצבה הכלכלי הקשה? אני מקווה שתהיה תשלובת של שני דברים. נדבר בתחום התקוות. האחת שבאמת יכון משטר ביזורי שייתן גט קריטות לאותן שיטות ריכוזיות כמעט ברוטליות מבית מדרש מרקסיסטי שמנגיסטו יישם באתיופיה. מערכת ריכוזית שתתפעל את המשאב היחידי שבאמת יש לאתיופיה, וזה כוח אדם יוזם, ושזה יתועל לתחום הכלכלה. והדבר השני זה שהסימפתיה הגדולה שקיימת במערב באופן מסורתי לאתיופיה, מימי מוסוליני ודרך כל המסורות האחרות, התודעה של אתיופיה במערב תתורגם אכן לעזרה מסיבית לאתיופיה כזאת פתוחה. לסיום במהדורה הזו, ודאי זו נדבר הרבה אחרי כן, אסמרה, בירת אריתריאה, נפלה ידי המורדים. מהי המשמעות גם לאזורנו, אלינו, לנפילה הזאת? ישנה כאן משמעות אסטרטגית מיידית, והיא שתיכון מדינה שנמצאת לחופו של ים סוף, שיש לה משקע אנטי-ישראלי לא קטן. מדינה חדשה. מדינה חדשה שיש לה משקע אנטי-ישראלי, שיש לה אינטרס בהתחברות לעולם הערבי וכו'. אבל מעבר להיבט האסטרטגי הקונקרטי, יש פה היבט עקרוני. לראשונה, לדעתי, בדורנו, תנועת שחרור, החותרת להגשמתה של סיסמת ההגדרה העצמית, תצליח בכינונה של מדינה. מה זה יעשה לעולם מדבלין ועד שכם, זה עוד נראה. פרופסור גיא ארליך, תודה רבה לך. אזרחים ירושלמים ומתנדבים רבים פשטו במשך היום על מלון דיפלומט, שבו שוכנו 1,200 עולים. הכל ביקשו לעזור והביאו לעולים ולילדיהם בגדים, חיתולים וצעצועים. כתבנו נפתלי בן סימון היה הערב במלון דיפלומט עם העולים שכבר עשו את לילם הראשון בישראל. ההתרגשות עדיין גדולה. רק לפני כמה שעות נחתו בישראל בטיסה ישירה מאתיופיה. המפגש עם הדודים מרגש. מקצתם לא ראו את משפחתם כמעט 10 שנים, ורק הבוקר נודע להם על בואם. בבוקר שמענו שהגיעו לפה, ופתאום באנו להפס אותם. חלקם מצאנו וחלקם עוד לא הגיעו. מאיפה אתם מגיעים בארץ? מה? מאיפה אתם בארץ? בארמון הנציב פה. ארמון הנציב. ואיפה הם יגורו עכשיו איתכם? מה? איפה הם יגורו? איפה שנותנים לכם דירה, העיקר שהגיעו לארץ. מלון דיפלומט הוסב למרכז קליטה וניכרת בו תכונה רבה. מתנדבים מתנועות נוער ומשפחות עולים באו להציע עזרה. העולים מרוסיה שהגיעו רק לפני חודשיים כבר עוזרים לקלוט את העולים שזה עתה באו. צוות המלון נרתם מאתמול למבצע, מתדרכים, מובילים לחדרים ומחלקים עלוני מידע ראשוניים. בחלל האוויר נשמעת הקריאה הבלתי פוסקת איפה המתורגמן לאמהרית. המבוגרים עדיין עצורים, אבל הילדים מרגישים כמעט כמו בבית. נהנים מן הצעצוע החדש ומנסים את כוחם ברכיבה על אופניים. בחודשים הקרובים ישו העולים מאתיופיה כאן במלון. עוד לפני חיפוש מקום תעסוקה, ינסו העולים עם בני משפחותיהם לשחזר את הרגעים הקשים שעברו. ההמתנה המתוחה במחנה העולים באדיס אבבה והתקדמות המורדים לעבר עיר הבירה. אבל עכשיו הם פה, עכשיו הם בציון. וגם ברשות השידור נערכים. רשת רדיו לקליטת עלייה רקע שמה תופעל ממחר בבוקר ותכלול 2 שעות שידור בשפה האמהרית. כך החליטו הערב מנכ"ל רשות השידור אריה מקל ומנהל כל ישראל אמנון נדב. השידור באמהרית יהיה בכל ערב בין השעות 7 ל-9 במרכז הארץ בתדר AM 950 ובאזור הצפון בתדר 927. כבר מחר יתארחו בשידורים באמהרית עולים חדשים שהגיעו בסוף השבוע. את הרשת לקליטת העולים יחנוך שר החינוך זבולון המר. עד כאן לערב. ומכל העוסקים במלאכה היום, מצוות האולפן ומאנשי החדשות, ערב טוב ולהתראות.